יש לנו? יופי, ברוך השם. שם השם נעשה ונצליח. וינועם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו. להצלחת כל המשתתפים, עם ישראל, חיילי ישראל, חטופי ישראל, כל תושבי טורונטו והסביבה. היום, ברוך השם, קודם כל טוב לחזור אליכם. מקווה שאתם נהניתם עם אח שלי. כן? יופי. מה זה? הייתי בניו יורק. כן. עוד חודש אני אצטרך עוד פעם לנסוע. אבל יש לנו חודש. כן, יש לי שיעורים שם. הם רצו שאני אבוא כל חודש, אמרתי להם מה פתאום? יש לנו בטורונטו יותר חשוב. יש לנו זכות שאתה פה. טוב, בעזרת השם. בני ביתך קודמים. נכון. היום כהרגלנו רבותיי היקרים, אנחנו נלמד על איזשהו עניין. האמת היא לא פרסמנו את הנושא. הפתעה. אני אגיד לכם מה הנושא. קודם כל הסיבה שלא פרסמנו את הנושא כי לא היה נושא. השם לא רצה לתת לי נושא. ברגע האחרון הוא החליט משהו. אז אני אגיד לכם מה הוא החליט. הוא החליט שנדבר על איך להשתנות. אנשים שאלו אותי הרבה, אני בצער מזה. יש לי איזה שהם הרגלים, לא מצליח לשנות אותם. יש איזה שהם התמכרויות, לא מצליח לשנות אותם. אדם קצת מתקדם ביהדות, חוזר בתשובה או מתקדם בתשובה, הוא לא יכול להשתנות, קשה לו. מה אפשר לעשות שיהיה יותר קל? אתמול הייתי שיחת טלפון מניו יורק. זקנה אישה, עשירים מופלגים, הרבה כסף, אבל גם הרבה צרות. אין להם שלום בית. אמרתי לה, מה קרה? תעזור לי, היא בוכה בטלפון. בעלי כזה וכזה וכזה וכזה. ובאמת אני מכיר אותו, הוא באמת כזה. היא לא משקרת. אבל מה לעשות? הוא תמיד היה כזה. יש לו טבעים. הוא לא רואה אותה. היא נמצאת בבית אבל הוא לא רואה אותה. הוא מתרכז בדברים אחרים. כל הזמן, אוטומטית זה יוצא לו. הוא לא עושה את זה בכוונה. משפיל אותה. מוריד את הערך שלה. בעיני ההורים שלו, בעיני אחרים. אז כן, אומרת לי, ישבנו, ומישהו שאל, מי הכי חשוב כביכול בחיים של הבן אדם? את מי צריך הכי לכבד? לאהוב. את האמא? את האישה? או את הבת? את הילדים? אז הוא ליד כולם אמר. את האמא? יש בן אדם שהוא שר אשת חיל, אשת חיל מי ימצא, אז הוא מסתכל על תמונה של האמא שלו. שם ישמור, אז היא בצער ממנו. אז אמרתי לו, אבל זה הטבע שלו. שישתנה, אבל קשה להשתנות. יש אנשים נולדו עם טבע קשה. הכרתי בן אדם, הוא נולד עם טבע לגנוב. הוא אומר, הרב, אני לא רוצה לגנוב, אבל לא יודע, היד מושכת אותי. טבע. שאחד יש לו טבע כעסן. כל הזמן. איך אפשר להשתנות? אז באמת, להשתנות צריך ללמוד 80 שנה, לא בשיעור אחד. אבל אני רוצה לתת לכם שתי טיפים. טיפים פשוטים, אבל שזה איכשהו גם מתקשר לנו לפרשת השבוע. אני אתחיל עם פרשת השבוע, ואז אני אגיד לכם איך זה קשור לפרשת השבוע, אבל תזכירו לי להגיד את זה בסוף, כי לפעמים אני מתחיל במשהו ואז אני לא מסיים את הפן של פרשת השבוע. זה קרה לי נראה לי בשיעור שעבר או לפני 2 שיעורים.
פרשת השבוע כתוב, ועתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. הקדוש ברוך הוא פונה למשה רבנו ואומר לו, תשמע, אתה צריך לצוות את בני ישראל שיביאו שמן זית להדליק את המנורה בבית המקדש, במשכן. צריך שתמיד יהיה אור, אסור שיהיה חושך. בשביל אור צריך שמן זית. אז תצווה אותם איך לעשות את זה. שואלים חכמים, כל התורה כולה מתחילה, וידבר השם אל משה לאמור. כשהשם רוצה להגיד משהו למשה, הוא מדבר אליו, וכתוב, וידבר השם אל משה לאמור. פה לא כתוב, וידבר השם אל משה לאמור, תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. פה כתוב, ואתה תצווה. השם פונה אליו ישירות, ואתה. עכשיו אם תשימו לב, כל הפרשה כולה, השם של משה רבנו לא מופיע. עכשיו זה פלא, כי מאז שמשה רבנו נולד בפרשת שמות, עד ולעיני כל ישראל, הנה מה שסיימנו ספר תורה שבוע שעבר, לעיני כל ישראל, סוף התורה, אין פרשה שלא מוזכר משה. השם, משה. כל פרשה מוזכר. חוץ מבראשית, כל התורה מוזכר כל פרשה משה, חוץ מפרשת תצווה. פרשת תצווה אין את השם של משה. אתה יכול לכתוב את השם. תגיד, וידבר השם אל משה לאמור, תצווה את בני ישראל. לא, הוא רוצה בכוונה, השם לא להזכיר את השם של משה. ואתה תצווה. אז זה חידוש מאוד ידוע. למה הקדוש ברוך הוא באמת לא כתב את משה רבנו בפרשה הזאת? זה היה בכוונה. כי משה רבנו, כשהיה את חטא העגל, השם אומר למשה, רד, כי שיחת עמך. העם שלך עשה דברים לא טובים. עשו עבירה ועוד הם רוקדים. אז משה ירד, והוא ראה שבאמת מצב חמור מאוד. הוא לא ידע מה לעשות, ישר בא לו רעיון לשבור את הלוחות. זה היה רעיון טוב, כי הלוחות זה בעצם הברית. אם אין ברית, אז זה פחות נורא, שפגמתם. אין הסכם, אז לא פגמתם בהסכם כביכול. שברת לוחות, ואז הוא התחיל להתפלל לקדוש ברוך הוא ולהגיד, ריבונו של עולם, סלח נא לעם הזה. סלח להם. השם לא רצה לסלוח, אמר להם הקדוש ברוך הוא, תשמעו חבר'ה, זהו, אני סיימתי איתכם. אין יותר עם ישראל. אני אקח משהו אחר. הוא בא למשה, נתן לו אפילו פריוריטי, נתן לו תפקיד, אמר לו, תשמע, אני לא רוצה את העם הזה, סיימתי איתם, הם עשו יותר מדי טעויות, אני עכשיו ממך, מהילדים שלך, אני מוציא עם טוב, עם זך, עם חדש. הם יעשו את המשימה שלי בעולם. משה רבנו אומר לו, ריבונו של עולם, אם אתה לא ממשיך וסולח לעם הזה, תמחוק אותי מהספר. אני לא פה, תמחוק אותי. אני אמות, הם לא ימותו. ככה אומר להם משה. השם מאוד התפלא מהמסירות נפש של משה רבנו. אבל בגלל שהוא אמר לו, מכן הנה מספרך אשר כתבת. אומר הבן איש חי, מה זה מכן הנה מספרך? תמחוק אותי מהספר. אם אתה לא סולח להם, בסוף השם סלח להם, נכון? אבל בגלל שזה יצא מהפה של משה, אפילו היה תנאי. עדיין השם אומר, זה יצא מהפה של הצדיק, אני חייב לעשות את זה. אמרת לי למחוק אותך, אני חייב למחוק אותך מאיזה ספר, אז הוא מחק אותו מפרשה אחת. אז למה דווקא פרשת תצווה? תמחוק אותו מפרשת בו, תמחוק אותו מפרשת כי תבוא. יש הרבה פרשות. למה תצווה? מכן הנה מספרך, אומר הבן איש חי, מספר כף. כף זה 20 בגימטריה. הנה רואי, הגימטריות הגיעו. מספר כף. אם תספרו מתחילת התורה 20 פרשיות, איזה פרשה תהיה פרשה 20? תצווה. אז הוא מחק אותו מספרך, מספר כף.
אז הוא נמחק משם. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא מחק אותו? ומה היה התפקיד של משה? למה משה בכלל אמר תמחוק אותי? זה אני אגיד לכם בסוף השיעור. ועכשיו אנחנו ניכנס לעניין של השיעור בעזרת השם. סיפור. בישיבה בפולין, הייתה את הישיבה שהיום היא אחת הישיבות הכי גדולות בעולם. היא נוסדה בפולין, קראו לה ישיבת מיר. על שם מיר, כל העולם. גם בארץ יש וגם בארצות הברית יש היום ישיבת מיר. אבל היא התחילה בפולין. עכשיו תדעו לכם שפולנים, יש פה פולנים? כולם קראו בו. פולנים, אני לא מדבר על היהודים, הם צדיקים וחסידים. הפולנים הלא יהודים עשו הרבה רע לעם ישראל. גם בשואה, גם לפני השואה. הם לא אהבו אותנו. אני הייתי בפולין לפני כמה, אתם זוכרים? חודשיים? הסתובבתי שם קצת. ראיתי את המבטים. לא היה לי נעים. יש כאלה שעד עכשיו זוכרים לנו כל מיני דברים. לא יודע מה הם זוכרים, היינו אנשים טובים כל הזמן. אבל היה שם הרבה שנאה ליהודים. בישיבת מיר בפולין הגיעו כל מיני בחורים מכל העולם. גם אז כבר היה, מדבר איתכם לפני המלחמה, מאות של אנשים בישיבה. מאות של בחורים. הם הגיעו מכל העולם, מיר. מלונדון הגיעו, אפילו מקומות, מליטא, מאוקראינה. ובגלל שהייתה תקופה של מלחמה בעולם, הפולנים היו עוצרים הרבה מהבחורים, בחשש שהם מרגלים. אולי אתה מרגל של אוקראינה, אולי אתה מרגל של רוסיה, אולי אתה מרגל של לונדון, של בריטניה. היו עוצרים אותם. חלק מהילדים אפילו שמו אותם בבית סוהר. הם לא עשו כלום, אבל שמו אותם בבית סוהר, בחורים שבאו ללמוד בישיבה. היה אפילו סיפור אחד של בחור שהם הוציאו אותו להורג. כי חשבו שהוא מרגל, והוא לא היה מרגל. סך הכל בא ללמוד בישיבה. ואצלהם מי שמרגל חייב מיתה. הרב ירוחם ממיר, הוא היה המשגיח של הישיבה. הוא היה אדם עם לב גדול מאוד. כאב לו על מה שקורה לבחורים, שתופסים אותם, שמים אותם בכלא. ואותו סיפור שהרגו את הבחור. אז הוא החליט שאותם בחורים שמשתחררים, הוא נותן להם יחס יותר. מסכנים, היו בכלא חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. אחר כך שהם השתחררו, היה נותן להם יחס, היה מדבר איתם. כל יום היה ככה יושב איתם בשיחות. הוא היה אדם מאוד, מאוד עם לב. יום אחד הוא דיבר עם אחד הבחורים שם. חלק מהבחורים היו מגייסים אותם לצבא הפולני. בעל כורחם, לא שאלו אותם. אחד מהבחורים שהיה מגויס כמה שנים לצבא, רק אחר כך שחררו אותו. אז הרב מדבר איתו, איך היה לך שם, מה עשיתם, בוא תספר לי קצת. אתם יודעים טוב, גם עם הילדים, לפעמים מדבר איתם על סתם, מה הם חוו, מה הם חווים. מאוד חשוב, ככה מתקרבים לבן אדם. אז הוא אמר לו, תשמע, תדע לך שאני הייתי בחיל הפרשים. פרשים זה סוסים. לקחו אותי לחיל הפרשים. אמר לו, ואתה, הרב אומר, אתה יודע לנהוג על סוס? לדהור על סוס? אומר לו, איזה סוס, בחיים שלי לא. אני יודע, על הסטנדר אני יודע לדהור, של הגמרא. על הסוס אני לא יודע. אמר לו, נו, אז מה, איך? אומר, תדע לך, הרב, הם הושיבו אותנו ככה בשורה, העמידו אותנו בשורה, והיה מלא סוסים, והיה שם בור גדול עמוק, ענק. והיינו צריכים לעלות על הסוס, ולדהור, ולגרום לסוס לקפוץ מעל ואם לא, אתה נופל. אז הוא אמר לו, ומה, אתה עלית על הסוס? הוא אומר לו, כן. ודהרת? הוא אומר לו, כן. ועברת את זה? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אבל איך לא ידעת לדהור על סוס? אז איך ידעת, כאילו, בכמה שניות למדת? אמר לו, תשמע, היה שם פולני עם רובה. והוא אמר, מי שלא עולה על הסוס, מקבל את זה בראש. אז בטח שידעתי לדהור.
ככה הוא אמר. זאת אומרת, כשאין לך ברירה, אתה עושה. כמה פעמים בן אדם נמצא באיזו סיטואציה שאין לו ברירה. אני היה לי את זה הרבה פעמים. פעם באתי לשיעור, לא הייתי מוכן בכלל. באו 40 איש. אין ברירה, צריך להגיד שיעור. יצא שיעור יפה דווקא. אין ברירה, אתה חייב איכשהו, המוח שלנו, יש לנו איזה מקומות במוח, שבמצב של אין ברירה, פתאום הם... מספרים סיפור על איזו אישה אחת שהיא ראתה שהבן שלה נדרס על ידי מסעית, היא הלכה והרימה את המסעית. היה כזה סיפור. מאיפה יש לך כוחות כאלה? כשאין ברירה אנחנו מגלים דברים גדולים על עצמנו. יעקב אבינו עליו השלום, אתם מכירים את הסיפור. אני קצת צרוד, אתם שמתם לב? אז תעזרו לי. סליחה שאני אומרת. כן. סתם שאמרת שאין לך ברירה. כן. אלישע רבי, כשהיה רעיון, אז הוא אמר שיש פולין שנרצח, בחור מאוד חכם. אז הוא עודד אותם שם בזה, אז הוא אמר, כשיש את המה, אתה מוצא את הערך. בדיוק. זה מצמרר. באמת. אז יעקב אבינו עליו השלום, היה איתו סיפור דומה. הוא היה מצב של רעב בארץ, והיה להם אוכל, אבל כבר התחיל להיגמר. אומר יעקב לכל הילדים שלו, תרדו למצרים, שובו שברו לנו מעט אוכל. אנחנו צריכים ונחיה ולא נמות. הלכו הילדים שלו, נכנסו למצרים, שם הם פוגשים את יוסף. אני אקצר לכם, אתם יודעים את הסיפור. פוגשים את יוסף, יוסף לא מגלה את עצמו, הם חושבים שהוא באמת מושל מצרים. וידבר איתנו אדון הארץ קשות, הוא דיבר איתם מאוד קשה, אמר להם מרגלים אתם. אמרו לו היו עבדיך מרגלים, אנחנו 12 ילדים של אבא אחד שהוא מאוד מוכר בארץ ישראל, אחד הלך, נפטר, השני נשאר שם עם אבא, אבא אוהב אותו, ואנחנו באנו לקחת אוכל. אמרו לו את האמת. יוסף אמר, כן? אז בואו נראה באמת אם אתם לא מרגלים. אם אתם לא מרגלים ואתם מדברים את האמת, אז תביאו לי את האח הקטן שלכם לפה. אמרתם, יש לכם אח קטן? אני רוצה לראות שיש לכם אח קטן שאתם מדברים אמת, שאתם לא מרגלים. בינתיים עד שאתם הולכים, אני לוקח את אחד מהאחים שלכם, שמעון, אני אוסר אותו בבית הצוהר, כשתגיעו עם הבן, אני אשלח לכם אותו, גם אתן לכם אוכל. יהודה או שמעון? שמעון. בטוח. הם חוזרים לאבא שלהם. אומרים להם, אבא, תפסו אותנו, חושבים אנחנו מרגלים, לא עשינו כלום. אנחנו הקשבנו לעצה שלך, אתה אמרת לנו, אל תיכנסו בשער אחד. אמר להם יעקב, שאתם רואים, אל תיכנסו כולם ביחד. למה? עין הרע, אנשים מסתכלים, זה יפים, כולם גיבורים, כולם חזקים, אחים. אתם יודעים למה אסור לעלות לתורה אבא ובן אחד אחרי השני? שום עין הרע. רואים, וואלק, זה אבא, זה הבן, זה פשטבח שמולעד. בום! לא צריך לעשות יותר מדי שיראו אותך. אז אמר להם, אל תכנסו באחד, יהיה עין הרע, שכל אחד ייכנס בשער אחר של מצרים. הם נכנסו כל אחד בשער אחר, אמר להם יוסף, מי נכנס? אחים הולכים כל אחד בשער אחר, כנראה אתם רגלים. הוא רוצה לראות את הצד הזה, הוא רוצה לראות את הצד הזה, והוא רוצה לראות את הצד הזה. אמרו לו, אבא, הקשבנו לך, תראה מה קרה. ואז אבא שלהם כעס, אומר, אוקיי, מה קשור עכשיו? אמרו לו, אתה רוצה שאנחנו נלך בחזרה? שמעון שם. צריך להביא את בנימין. הוא אומר, מה קשור בנימין? אתם יודעים שזה רגיש אצלי הקטע הזה. ששתי ילדים מרחל, אחד הלך, השני לא. עכשיו, מה היה אצל יעקב בראש? יעקב אומר, בדרך כלל מזל של משפחה, הוא מאוד דומה אחד לשני. הוא אומר, רחל נפטרה צעירה. יוסף נפטר צעיר. כולם, וגם בדרך הם נפטרו.
רחל נפטרה בדרך, בבית לחם. יוסף גם בדרך שהלך לחפש את האחים שלו. זה אני אשלח אותו בדרך, יקרא לו אסון גם כן, לא רוצה את הסיכונים האלה. יישאר איתי. אמרו לו, אבא, אין מצב, הוא חייב לבוא איתנו. כי אנחנו אמרנו לו שאנחנו 11 אחים, והקטן עם אבא שלנו, והוא אמר, אני לא מאמין לכם, אתם רוצים שאני אאמין לכם, תביאו אותו לפה. והוא אמר, אם לא נביא, הוא לא מביא לנו את שמעון בחזרה, וגם הוא לא מביא לנו אוכל ובעיה. יעקב אומר להם, מה פתאום? אתם יודעים זה דבר רגיש אצלי, אני לא שולח את בנימין, עזבו אתכם. אין מצב. עכשיו כל האחים מדברים אחד עם השני, בוא נאמר. מה עושים? אבא עקשן. טוב. עובר כמה זמן, פתאום יעקב בא אליהם, אומר להם, חבר'ה, תרדו למצרים. אנחנו כבר, כמעט, זהו, עבדנו. לא, הוא בא לבד, אבא שלהם. הוא בא לבד, אמר להם, חבר'ה, תרדו. אחר כך יהודה אמר לו, אני אקח על עצמי להביא את בנימין הביתה בחזרה. אבל בא אליהם לבד יעקב. הוא אמר להם, תלכו. אמרו לו, אבא, אתה יודע שבלי בנימין אנחנו לא הולכים. טוב, תיקחו גם את בנימין. אבל בבקשה, תביאו לאדון הארץ שם כמה מנחה, מעט צורים, מעט לוט, בוטנים, שקדים, תנו לו קצת מתנות, תהיו נחמדים, תעשו דברים, שלא יהיה בעיות. נשאלת השאלה, מה קרה? יעקב היה עקשן מאוד, לא שלחת את בנימין, לא בפעם הראשונה, בטח שלא בפעם השנייה, פתאום עכשיו אתה לבד בא ומציע? אז אומרים שכשבפעם הראשונה, כשבאו האחים ולא ידעו מה להגיד לאבא, אבא אומר, אני לא שולח את בנימין, אז יהודה הרגיע את כולם, הוא היה הלידר. הוא אמר להם בלשון הזאת, הוא אמר להם, המתינו לזקן שיכלה פת מביתו. תחכו שלאבא כבר לא יהיה לחם, אל תדאגו, אל תדאגו, עכשיו מה נעשה, שמעון שם? חכו, לאבא לא יהיה לחם, לא יהיה לו ברירה, הוא ישלח. באמת כך קרה. כשבן אדם אין לו ברירה, הוא משתנה. שינוי שאנחנו רוצים לעשות בחיים, רבותיי, אחד מהאופציות, הדרכים לשנות משהו אצלנו בחיים, זה כשאין ברירה. כשאין ברירה משנים משהו. יש בני אדם שהם מתחילים איזושהי התחלה חדשה בחיים. ברוך השם התחתנו. ויש קשיים. השנה הראשונה בדרך כלל זה סבבה. אחר כך פתאום ילדים והכל זה מתחיל להיות יותר complicated. כבר אין יותר זמן להיות ביחד כמו שהיה, כבר הוא אחר, היא אחרת, היא חברה הריון, היא השתנתה, הוא השתנה, ואז פתאום נהיה קשה. היום לצערנו הרבה אנשים מפרקים את החבילה. מפרקים את החבילה. אם יש סיבה טובה, משהו אחר, אבל אין סיבה. קשה. קשה. למה מפרקים? כי יש ברירה. ומישהו אמר לי לפני כמה ימים, אמר לי, יש הרבה בחורות שירצו אותי. הוא מרגיש שיש לו ברירה. אז הוא לא יעשה שינוי. אתה צריך להשתנות, אשתך אומרת שאתה לא בסדר. היא לא יכולה לחיות איתך. הוא לא יכול לחיות איתך שאת ככה. תשתני, יש ברירות. כשאין לבן אדם ברירה הוא משתנה. אבל הקדוש ברוך הוא במיוחד, בכוונה עושה כזה דבר, שלא לבן אדם ברירה, וזה רק בטובתו. יפה, נכון. לפעמים כשבן אדם כבר לא מבין ולא השתנה, הוא לא שם את עצמו במקום שהוא שם את עצמו באין ברירה, השם אומר אני חייב לעשות לך אין ברירה. בגלל זה לפעמים אין לנו ברירה בחיים. יש בן אדם שנים, הקדוש ברוך הוא אומר לך תשתנה, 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 לא משתנה. שהוא אומר אני אוהב אותך, אני שם אותך בלית ברירה,
אתה חייב להשתנות, אבל אז זה כבר כואב מאוד. אומרים חכמים, אם אדם חכם ורוצה לשנות את עצמו, צריך לשים את עצמו באין ברירה. אין, יש לי רק את האישה הזאת, אין לי ברירות אחרות. אני צריך להסתדר עם זה. ככה היו הסבות שלנו חיים. רק זה, אין שום דבר אחר. יש לי רק את הבן אדם, הנה עושה אימיגריישן, עכשיו הרבה באים לפה, לטורונטו, נכון? כן. בן אדם בא לארץ חדשה, אז מישהו אמר לי, מקסימום לא יצליח, אני חוזר. אתה לא תצליח. למה? כי יש לך ברירה. לא יהיה לך משהו שידחוף אותך להצליח פה. למה? כי יש לי מקסימום אני. זה לא טוב לפעמים. לפעמים טוב לשים את עצמנו במקום שאין ברירה. ואז אנחנו רואים פתאום איזה כוחות יש לנו. אנחנו יכולים לעשות את זה. אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים. רק לפעמים צריך לשים את עצמנו באין ברירה. זה מה שהיה ליעקב אבינו, וזה מה שבסופו של דבר דחף אותו לעשות מה שצריך לעשות. לכן אומרים חכמים, שאם אדם רוצה להצליח בחיים ולהשתנות, אתה רוצה לשנות איזושהי מידה מסוימת אצלך, כן? אתה חייב להכניס לעצמך בדמיון שאין לך ברירה, אתה חייב לשנות את זה. למשל, אדם כעסן, עוד לא נשוי, צריך לדמיין לעצמו, אם אני אתחתן, אוי ואבוי לי, אף אחד לא תרצה להתחתן איתי ככה. אין לי ברירה, אני חייב לשנות את הכעס שלי, אף אחד לא תרצה אותי. אני לא יכול לחיות נורמלי. אני חייב לשנות את זה. תשים את עצמך באין ברירה. תחשוב, מה אני הולך להפסיד אם אני עדיין אמשיך ככה? אדם צריך לשאול את עצמו כמה שאלות. בוא נגיד, אתם רוצים למנוע מלעשות משהו. יש איזה משהו שאתם נמנעים, בוא נגיד, נמנעים מלעשות אותו הרבה זמן. מה שדיברנו בשיעור שעבר, procrastination, אתה לפעמים דוחה דברים. אפשר להשתמש גם בנקודה הזאת. אתה צריך לשאול את עצמך שאלה. למה אני מוכרח לעשות את זה? אתה כעסן, אתה קנאי. למה אני מוכרח לבטל את זה מהחיים שלי? אז תגיד לעצמך, איך אני אתחתן ככה? אני לא אהיה רגוע. כל הזמן, כל אחד ידליק אותי, אפשר לחיות. אין ברירה, תכניס את עצמך למקום תשאל את עצמך למה אני חייב את זה, שכנע את עצמך שאתה חייב את זה, תכניס את עצמך למוד של אין ברירה, ואתה תעשה את זה. יש אנשים קשה להם לקום בבוקר, היום זה מחלה. אתם יודעים איך בן אדם, תן לכם דוגמה, אם בן אדם, אני אומר, הנה דוגמה על אבא שלי, השם ישמרהו. אתה זוכר, היה קם בבוקר, אני זוכר מאז שאני בן, לא יודע, בן 0, 5 בבוקר פקל. למה? היה עובד רחוק, היה חייב להגיע. אם לא היה מגיע בזמן, אין ברירה. אומרים לו ביי, אין עבודה. לא משנה מה הוא עשה ערב לפני, אין ברירה. אתם מבינים? אז ברגע שבן אדם, אז לפעמים טוב להכניס את עצמנו למקום כזה. אתה רוצה להצליח במשהו, תכניס את עצמך למקום של אין ברירה. בן אדם לא יכול לקום בבוקר, תקבע לך חברותה, תקבע לך לעשות משהו בבוקר שאין ברירה, שאתה לא יכול להחמיץ. שאתה תרגיש בושה להחמיץ את זה. ואז שמת את עצמך בין ברירה, אתה תקום. אתה כמו תתלה תקום. אז זה נקודה ראשונה. איך אנחנו משתנים. אבל יש עוד דרך. יש עוד דרך להשתנות. אתם יודעים, בבתי מלון פעם הייתה בעיה. בבית מלון יש מגבות. יש הרבה מגבות. היו מגבות. כן, כן. כן.
אתה מזכיר לי את זה. היו מגבות, כן. הייתה איזה אימא אחת, הילד היה בבית ספר, לקחו אותם לבריכה. אז הוא חוזר בלי מגבת. אז האמא מתעצבנת, מה זה? יש גנבים בבית ספר? איך הם גונבים את המגבות? מה זה זה? הילד אומר לאמא, גנבו לי את המגבת, אני לא יודע מה לעשות, זה לא אני, גנבו לי. התקשרת למנהל, כבוד המנהל, מה זה הדברים האלה? אתם לא שומרים על המגבות של הילדים, אני שלחתי אותו עם מגבת. גברת, תירגעי, אולי זה נאבד ואנחנו יכולים למצוא את זה. תגידי לי, בואי, תסבירי לי איך נראית המגבת הזאת. זאת אומרת לו, אתה רושם? כן. זה מגבת לבנה? כן. מגבת גדולה? כן. כתוב על זה קלאב בוטל? זה המגבת. איך שבא זה ככה עליו. אבל אתה יודע, אבל למדו, הם טוב. שמו חיישנים על זה כבר. כן. טוב, בכל מקרה... עכשיו, לא באתי לדבר על הגניבה של המגבות, רואי, משהו אחר, תקשיב. היה בעיה עם המגבות, שאנשים, בגלל שהם באים לבית מלון, הם מסתערים על המגבות. מגבת לאוזן, מגבת לאף, מגבת לרגל, מגבת לכיפה, כל דבר יש לו מגבת, אבל יש הרבה מגבות, מקסימום אתה שואל עוד. עכשיו, המלונות, תאר לך, יש לך עכשיו מלא דירות. כל אחד 5 מגבות ביום. כביסה, זה מכונה, זה, אתה יודע, זה מצטבר, זה אלפים. אז הבתי מלון הגיעו למצב כזה שכאילו צריכים לעשות עם זה משהו. אבל איך אנחנו נעשה ככה שאנשים, כי בעיקרון בן אדם יכול להשתמש במגבת יותר מפעם אחת. בבית, הרבה פעמים אתה משתמש במגבת, אתה הרי נקי. אתה לוקח את המגבת, שם אותה שנייה לייבוש, פעם הבאה אתה משתמש בה עוד פעם. אז ניסו, לפני שנים, לעשות הרבה בבתי מלון, לדרבן את האנשים להשתמש במגבת יותר מפעם אחת. אז הם חשבו, איך נעשה את זה? אז הם אמרו, בוא נכתוב הודעה בכל חדר, חבר'ה, בבקשה, אנחנו מאוד נשמח שתשתמשו במגבת יותר מפעם אחת. כן, זה אפשרי. אז הרבה אנשים מטוב ליבם, כן, גם אם אנחנו אומרים נמזער את בוא נגיד כמה אחוזים, שיגידו וואלה הם צודקים, בסדר, בוא נעשה טובה למלון, וישתמשו בזה יותר מפעם אחת. הם ראו, הם עשו מחקר על זה. הם ראו שברוך השם איזה 20% מהאנשים באמת הקשיבו למודעה. אחר כך הם אמרו, אוקיי, אולי נעשה מודעה קצת יותר... סתם לבקש, מי אמר שהם יעשו? בוא אנחנו נבקש ונכתוב גם סיבה. נגיד להם, חבר'ה, יש עניין על פי הקבלה, להשתמש במגבת פעמיים. כן, לא, סתם. זה תמיד עובד. יש עניין... לכתוב להם איזושהי סיבה שיש עניין שזה מאוד עוזר, זה מאוד לאקלים העולמי, שפחות אנחנו נעשה זה, פחות עשן של המייבש כביסה, משהו כזה בקצרה, של להשתמש במגבת יותר מפעם אחת. וככה אתה כאילו עוזר לעולם. זה עבד בעוד איזה 5%. אבל רגע שתגיד להם שזה עולה עוד $10. לא, אבל לא, אתה לא יכול, זה מלון. אדם צריך להרגיש חופשי במלון, שהוא לא הכל לא בכסף. פעם אחת הלכתי למלון כזה, פתחתי, יש שם בר, פתחתי, רואה איזה יופי, יש שתייה, לקחתי את השתייה, טלנג! חייבו אותי. אני לא בא למלון הזה יותר, אתה מפחד לגעת בדברים. שלא יחייבו אותך על משהו. כן. הם רוצים לתת חופשיות לאנשים. אז אוקיי. כתבו את הדבר הזה, עכשיו הם חשבו, אוקיי, זה לא מספיק, יש לנו 35%, אנחנו רוצים להגיע ל-70. אז הם באו עם הרעיון הבא, רעיון מדהים. הם אמרו, אנחנו נכתוב 70% מהציבור, 75% מהציבור משתמשים באותה מגבת יותר מפעם אחת. ואתם לא מבינים כמה זה הקפיץ
ועוד איזה 35%. מה קרה פה? ברגע שבן אדם רואה, בוא נעז, 75% מהאנשים, אז בעצם זה נורמלי לעשות את זה. אז מה, אני לא אהיה נורמלי? אם הרוב אומר ככה, אז כנראה אז ככה צריך להיות. בני אדם הם אנשים שמשווים את עצמם לרוב, לעולם. מאוד חשוב לנו איך אנחנו נראים בעיניים של אחרים, מאוד חשוב לנו שאנחנו נורמליים, מה שנקרא. ואם הרוב עושה משהו, אז אני גם רוצה לעשות את זה. אני לא רוצה להיות שונה. ואז הם הגיעו פה בעצם לאיזשהו, דרך אגב זה אחלה של שיטה בביזנס, מי שעכשיו לוקח את זה לכל מיני מקומות של העסקים, אבל זה המציאות האנושית שלנו, ופה יש גם הסוד של איך משתנים. אבל בשביל זה אני אתן לכם עוד סיפור מהתורה. לגבי, לא רחוק, גם כן יוסף, אבל בהקשר קצת אחר עם ראובן. יוסף גודל בבית, אבא שלו נותן לו אקסטרה אהבה. עושה לו כתונת פסים, נותן לו יותר תשומת לב, לומד איתו יותר תורה. האחים מגיעים למקום שהם מקנים בו. לא רק זה, יוסף עוד מוסיף, בא להם כל מיני חלומות כאילו המשיח והם העבדים. הוא אומר להם, חלמתי שהשמש והירח ב-12 כוכבים משתחווים לי. מעניין מי זה השמש והירח וה-11 כוכבים. ואז הוא אומר להם, חלמתי שגם יש 11 אלומות של חיטים שהם משתחווים לי ואני אלומה כזאת חזקה והם חלשים והם עושים ככה. האחים שומעים את זה, אומרים לו, המלוך תמלוך עלינו, המשול תמשול בנו. מה זה החלומות האלה? עכשיו, אביו שמר את הדבר, אבא שלו ידע שיש בזה עניינים, יש בזה נבואות, אבל הם אמרו לו, תשמע חביבי, זה לא עובד ככה, והחליטו שהוא רודף. הוא רוצה להוציא אותם מהירושה, הוא רוצה להוציא אותם מהיהדות, שהם יהיו כמו עשיו, והוא יהיה כמו יעקב, ימשיך את העם היהודי. הם אומרים, זה לא יתקרא. כולנו צדיקים, אנחנו לא עשיו, אנחנו לא ישמעאל. אז הם אומרים, אתה חייב מיטה שאתה רוצה לעשות אותנו ישמעאל ועשיו. יום אחד יוסף מגיע אליהם, יש להם הזדמנות, כולם נמצאים באותו מקום, באותו אזור, ואומרים יאללה, הורגים אותו ונגמור את הסיפור. ראובן הבכור אומר להם, חבר'ה, למה תשפכו דם נקי? אחינו בשרנו בסופו של דבר. שכנע אותם, אוקיי, אבל צריך להיפטר ממנו, תזרקו אותו לבור. נראה מה השם יעשה. אם בבור הוא ימות, ימות. אם לא, אז השם לא רוצה שהוא ימות. עכשיו, למה אמר להם את זה ראובן? כי ראובן רצה להציל אותו, רק הוא לא, היה לו לחץ חברתי. אז הוא אמר, הם יזרקו אותו לבור, ילכו, אני אבוא, אני אציל אותו. טוב, זה התכנון. ראובן עושה את זה, הם זורקים אותו לבור, ואז ראובן הולך. בזמן שהוא הולך, שתכף נראה לאן, הם מחליטים למכור אותו, בלי ראובן, ראובן לא היה שם. הם מוכרים אותו. לישמעאלים וכולי, עד שהוא מגיע למצרים. ראובן חוזר לבור. איפה הנער? הוא לא שמה. מה קרה בדיוק? הם מכרו אותו. שאלה נשאלת, איפה היה ראובן? מה עזבת? יש לך תוכנית, אתה רוצה להציל את הילד. תשמור, לך תדע מה הם יעשו אלה. חכה שמה. אומר רש"י, לא, ראובן לא יכל להישאר. למה? היה להם תורנות אצל האבא יעקב, כל יום מישהו אחר היה משמש אותו. עוזר לו עם הספרים, לקרוא, ללמוד, היה משמש את אבא. זה היה התור של ראובן. אז הוא יכל ללכת. ורש"י אומר, ויש עוד פירוש מה ראובן עשה באותו זמן, חזר לשקו ותעניתו. אנשים שהם באבלות, צער, עושים תשובה, פעם היו לובשים שק. שק זה לא שק של תפוחי אדמה, שק של, היו עושים את זה, אני דרך אגב עכשיו מישהו נתן לי, מעיזים. מעיזים.
השערות של העזים הם מאוד עוקצים. אז בן אדם שרצה לקבל על עצמו כאילו תשובה, איסורים, היה לובש את השק הזה ויושב בצום, בשביל לכפר על העבירות שלו. הלך ראובן לשקו ותעניתו. למה ראובן צריך שק ותענית? מה כבר עשית שאתה צריך תשובה כזאת רצינית? אומרים חכמים, כשרחל נפטרה, הרי יעקב, איפה היה הבית שלו העיקרי? אצל רחל, באוהל של רחל. זו הייתה אישה שלו, מבחינתו אין אף אחד אחרת. זו האישה העיקרית. היא נפטרה, עכשיו יש את לאה, ויש גם את השפחות שגם הם התחתנו, זלפה ובלהה. עכשיו, מה עשה ראובן? ראובן ראה שאבא שלו רצה, הוא אמר, בגלל שבלהה היא שפחת רחל, היא הייתה קרובה לרחל, אני רוצה לזכור את רחל, אני אשים את הבית שלי אצלה. את המיטה שלי העיקרית אני שם אצלה. ראובן שמע שזה התכנון, הלך, לקח את המיטה של אבא, שם לו אותה בבית באוהל של רחל, אמא שלו, של לאה, אמא שלו. יעקב בא מן השדה, פתאום הוא רואה, מה, איפה המיטה שלי? שמה. וואי, כל כך כאב ליעקב, מי זה מתערב לי בעניינים? הרי מי שמבין את זה בקבלה, הוא בלבל פה נשמות. הוא היה צריך להביא נשמות אחרות לעולם וכו'. אז הוא מאוד כעס. ראובן בסוף פחד מאוד להגיד שזה הוא. יעקב ידע, הוא לא אמר לאף אחד. ויעקב מאוד כעס על זה. אבל ראובן שמר את זה בסוף. עכשיו, ראובן קלט שהוא עשה משהו לא טוב. יעקב הסביר להם וזה. ראובן קלט, עשיתי משהו לא טוב. והוא עשה על זה תשובה הרבה זמן. היה יושב בתענית, יושב בסדר, כל יום היה לו תיקונים, תפילות שהיה עושה. עכשיו, הוא בדיוק, זה היה הזמן שהוא היה צריך לעשות את התענית ואת השק. הוא לא יכול לעשות את זה ליד האחים שלו, כי אז הם יגידו לו מה קרה, מה עשית משהו, אף אחד לא ידע. אז הוא היה חייב ללכת. אז הוא הלך, עשה את זה, כשהוא חזר, הילד כבר לא שם. לכן הוא נענש במשהו. עכשיו, למה אני מספר לכם את כל זה? הגמרא מסכת מכות בדף י"א אומרת שמתי ראובן קיבל מה שנקרא כוח, אומץ, לבוא ולהגיד חבר'ה זה אני. טעיתי. מתי הוא גילה לכולם שהוא עשה טעות? כתוב שכשיהודה, אתם הרי יודעים שיהודה היה לו 3 ילדים. הילד הראשון ער, התחתן עם תמר, תמר הייתה יפהפייה. ער אמר, אני לא רוצה שהיא תיכנס להיריון, למה היא יותר מדי יפה, תיכנס להיריון, תהיה פחות יפה. אז הוא היה עושה דברים שאסורים לעשות. שלא יהיה להם ילדים. הבן שלו, אחר כך, אז הקדוש ברוך הוא אמר, עשית מעשים אסורים, אין לך זכות להתקיים בעולם הזה. נפטר מן העולם. יש מצווה של ייבום, אז האח שלו מתחתן איתה. כדי להקים זרע לאחיו, כי לא היה לו ילדים. האח אונן מתחתן עם תמר. הוא עושה את אותה עבירה. עושה את אותה עבירה, ואז גם הוא מת. יהודה אומר, בונה, זאתי קטלנית זאתי. הוא לא ידע שכל זה מנשע. הוא חשב, הבחורה הזאת הורגת אנשים. כנראה יש לה מזל, יש כזה מושג של אישה קטלנית. כן? 3 בעלים היא קברה. האלמנה שחורה. כן. יש כזה. במקרה הזה זה לא היא. או, יפה. זה לא היא. אז יהודה מפחד, בוא נעשה פיקוח נפש. מה, אני אתן את הבן השלישי שלי? אז הוא ממציא לתירוצים, הוא אומר, שמי, הוא קטן, קם מגדל, מה צריכה וכו'. את יודעת מה? היא אומרת לו, לא, אבל זה מצווה, היא הייתה אישה צדיקה. אין להם ילד לבנים שנפטרו, הבעלים שלי. אמרה לה, לך שבי בית אביך, נקרא לך. קחי חופש. היא הלכה, תמנעתה לבית אביה. עכשיו,
יום אחד יהודה עולה לגוז את צונו, היה לו שם בדיוק ראש פלור, עושים מסיבה, גוזזים את הצון. אז הוא עלה עם הרעו הדולמית, עם נטה, הם הלכו למעלה, לשמה, ובדרך תמר ידע שהוא מגיע, היא אמרה, אני יודעת שצריך לצאת לי בן צדיק מהמשפחה הזאת, היה לה רוח הקודש. הלכה, התחפשה למישהי שלא מזהים אותה כביכול, איזה מישהי ככה בדרך שמחפשת בעל, והוא ראה אותה, פתאום יהודה לא מבין מה קורה לו, משהו מושך אותו, כתוב גבריאל המלאך בא, משך אותו אליה. אגב, מזה נולד המשיח. מאוד מעניין. משך אותו אליה, הוא לא מבין לו, מה מושך אותי, מה מושך? בסדר, בקיצור מגיע אליה, ושאנשים לא יקבלו פה רעיונות עכשיו, כן? מושך אותי, משיח, זה יהודה, זה לא אנחנו. כן? משך אותו לשם, הוא גם, אשתו נפטרה. הוא היה רווק. אלמן, כן. הוא מגיע לשם, והוא אומר לה, את יודעת מה? לא יודע, למה יש לי איזשהו סיבה שאני כן רוצה להיות איתך, אבל הוא עושה הכל כמו שצריך. אמרה לו, איך ככה, אתה צריך לקנות אותי, לעשות קידושין, נורמלי, כמו שצריך, לפי החוקים הנכונים של העולם. אומר, אין בעיה, קחי את החותמת ואת הפתילים, את המטה שלו, הוא נתן לו כמה דברים שם, כמו קידושין, ויאללה. היא התעברה בהיריון, הלכה בחזרה אחרי לבית, אחרי והיא כ3 חודשים, והנה תמר הרעה, היא בהיריון, רואים יש לה בטן, מאיפה בטן? את מחכה לשלה, לבן השלישי של... מה קרה? אסור לך עכשיו, עד שלא היה שם הסכם, בחוקים שלהם, אסור לך להתחתן עם אף אחד. צריך חליצה. פתאום מגלים שהיא ככה, יהודה אומר, חבר'ה, לפי החוקים אז היו מאוד מחמירים בדברים האלה כמובן, כן? חייבת מיתה, כמו בגידה לכל דבר, זה אסור, הוציאוה ותשרף. עכשיו הוא היה האב בדין, הוא היה בן אדם הכי מכובד שם, מכולם. יהודה היה הלידר. עושים לה משפט, במשפט היא יוצאת לא זכאית, לפני סוף המשפט היא לוקחת את החותמת ואת הפתילים, אומרת לשליח שלה, לך תביא את זה ליהודה, תגיד לו, מי שאלה שלו, זה אבא של הילד הזה. עכשיו אתם מבינים איזה בושה זה. הוא עכשיו עשה טררם גדול, שבוגדת וזה, פתאום גלים שזה אתה. אתה מבין? עכשיו תבינו, הוא לוקח את החותמת, השליח אומר לו, הרב יהודה, כן, כבוד האדמו"ר, כן. אתה רואה את זה, היא אמרה שמי שזה שלו, זה אבא של הילד. אולי יש לה את החותמת שלי, את הפתילים שלי. אני אומר לכם, אם אני הייתי יהודה, שם בצד, חבר'ה, יש איזה כמה שינויים, כמה דברים שקרו, בואו נפזר את ההפגנה, אנחנו נמשיך בפעם אחרת, ומסיים את העניין הזה. לא יודע, כן. מה עושה יהודה? אתה יודוך אחיך, השתחוו לך בני אמך. יהודה מודה, מלשון יהודה, יצא גבר, אומר חבר'ה, זה אני, היא בסדר, צדקה ממני. וואלה, הרב, זה אתה? כן, זה אני. איזה בושות. אבל הוא הודה. אחרי שיהודה מודה, מי תופס אומץ? ראובן אומר, חבר'ה, גם אני פלפלתי לאבא את העניינים, זה אני. ראובן, כבר כמה שנים עברו כבוד ראובן, מה אתה נזכר? לא יודע, לא, התביישתי, לא היה לי נעים, עכשיו שיהודה אני גם. גם אני מודה. אומרים חכמים, מכאן אדם ילמד. שבן אדם
כשרואה מישהו אחר עושה משהו, אז הוא מודל לחיקוי בשבילו. כשאתה רואה אנשים אחרים עושים משהו, זה מדרבן אותך גם כן לעשות. יש לך מודל לחיקוי. יהודה, אתה גבר, אתה אמרת שזה אני, אז עכשיו יש לי גם כוח לעשות את זה. כי ראיתי אותך עושה את זה, אני רוצה לחכות אותך, כי אני מעריך אותך. אותו דבר גם אצלנו. אני הרבה פעמים בבית הכנסת, יש בן אדם בא אליי, אומר לי, הרב, לא יודע, לא נעים לי, אני תורם כסף הרבה, ולפעמים אני, אתה יודע, אנשים זורקים חי, טו חי, טרי חי, אני מגיע, אז אני כבר זורק. בניו יורק. אני זורק 500, 600, 700. ככה לעלייה. הוא אומר, אבל לא יודע, הרגשתי קצת, זה לא טוב. אולי אני קצת מתגאה, אולי זה קצת... אולי אני לא אגיד כלום, בשקט אני אבוא להגן, אז עושים לי $500. יותר טוב, נכון? אמרתי לו, לא. למה? ענווה... אמרתי לו, אתה יודע שאתה נותן סכומים גדולים ואתה אומר את זה בכל, אתה פותח גם לאחרים תיאבון? ואז ברוך השם אתה נותן יותר צדקה. בזכותך עוד אחד אמר, וואלה, זה נותן 5. גם אני יכול, למה שאני גם לא אתן? אתה מרבה עכשיו צדקה. בזכותך, לומדים ממך. אז זה בסדר. טוב, אם אתה מרגיש שנותן לך גאווה, באמת אל תגיד. אבל בסופו שאתה יכול להסתכל על זה, זה רבי חיים פלאג'י שכותב, אתה יכול להסתכל על זה בקטע שזה מודל לחיקוי. מודל לחיקוי. ולכן הדרך השנייה שבה אנחנו יכולים להשתנות, אמרנו דרך ראשונה, זוכרים? אין ברירה. הדרך השנייה להשתנות זה שיהיה לך מודל לחיקוי. אדם שהוא רוצה להעתיק מישהו אחר, בוא נגיד אתה רוצה להגיע לאיזושהי רמה מסוימת, תמצא לך מישהו שהוא כבר שם. תראה אותו. שמע סיפורים עליו. תקרא עליו. אם יש עליו סיפורים. תשאף לשם, אתה חייב שיהיה לך מודל לחיקוי, ואז ייתן לך כוח להשתנות. למה התורה מספרת לנו מלא סיפורים? כל ספר בראשית סיפורי צדיקים. באת לתת לנו הוראות, הלכות, או שבאת לספר לנו סיפורים, ריבונו של עולם? למה אנחנו צריכים ספר שלם על סיפורים? כי הסיפורים האלה הם נותנים לנו מודל לחיקוי. תראה משה רבנו, תראה את אברהם אבינו, תראה מה, היה לו ניסיון כזה עם אשתו, היה ניסיון כזה עם הבן שלו, ליעקב היה ניסיון כזה עם החם שלו, תראה איך הוא עמד בזה, תראה מה הוא עשה. יש לך גם משהו דומה, אתה פתאום תראה אותו מודל, בוא'נה, אני גם יכול, אם יעקב עשה, גם אני יכול. יוסף, היה לו אשת פוטיפר, למה מספרים לי את כל הסיפור הזה? שמחר יהיה לך גם איזה אשת פוטיפר כזה, אתה תגיד, וואלה, אני יוסף גם כן. אני אחזיק. איזה אחד יש לו ניסיון בכספים, בממון, יש סיפורים על איך שהצדיקים היו מחזיקים את עצמם לא ליפול לתאוות ממון ולגנוב וכו'. שמירת עיניים, סיפורים על שמירת עיניים, אפילו סיפורים כאלה קיצוניים. למה? שיהיה לך מודל לחיקוי. ברגע שיש לבן אדם מודל לחיקוי, יצליח. דעו לכם, אנשים המוצלחים בעולם, בכל התחומים. בתחום הכספי, בתחום הזוגיות, הילדים, המשפחה, הם אנשים שהיה להם מודל לחיקוי. אנשים שהיה להם מישהו שאומר לו, אוקיי, זה אני רוצה ככה. ואז יש לך לאן לשאוף. יש אנשים שזכו, יש להם אבא מודל לחיקוי, אמא מודל לחיקוי. זה הכי טוב. קרוב אליך הדבר. תראו הרב עובדיה יוסף, כל הילדים שלו רוצים להיות כמו אבא שלהם. הוא היה להם מודל לחיקוי. מדברים עליו, שפכים אותו, אבא. אז זה הכי, אבל לפעמים אין, לא, אוקיי. לא זכה האבא או האמא. תמצא מישהו, אתה רוצה להשתנות באמת? תמצא מישהו ששבר את הכעס, תמצא מישהו ששבר את הקנאה, תמצא מישהו, בגלל זה יש לנו מלא סיפורי צדיקים, אדם צריך לקרוא את זה. אני גם זוכר שהתחזקתי ביהדות, הייתי בן 15 בערך,
ראיתי איזה רב אחד, ממש אהבתי אותו. איך שהוא מדבר, איך שהוא עושה משהו. אמרתי, אני אהיה כזה. לא מגלה לכם מזה. אני אהיה כזה. וברוך השם, זה מה שיצא ממני בסוף. משהו באזור הזה, אותו דבר מה שהוא עושה, אני עושה. למה? כי ראיתי אותו מודל לחיקוי, אמרתי, הנה ככה. זה ראה וקדש, זה ככה אני רוצה להיות. אז ברגע שאתה רוצה לשנות משהו אצלך בחיים, תחליט, מה אתה רוצה לשנות? לא יודע, אני רוצה להיות, לא יודע, בעל טוב, אוקיי, יש לך מודל לחיקוי? כך, רבי שלמה זלמן אוירבך, איזה בעל הוא היה, אי אפשר לתאר ולשער. בן אדם בן 90, לפני שהוא נכנס לבית, לוקח מים, מסדר את הפירות, הוא עושה ככה. ככה. התלמיד שלו אומר לו, מה, הרב, מה קרה לך? אומר לו, מה זה, אני נכנס הביתה, אשתי צריכה לראות אותי יפה. אומר לו, הרב, אתה בן 94. איזה יפה. לא משנה. שלום בית. בן אדם בקבורה של אשתו, אתה יודע, בקבורה מבקשים מחילה, סליחה, אם פגענו, הוא לא ביקש ממנה סליחה, אמרו לו, הרב, איך לא ביקשת מאשתך סליחה, אני מצטער, לא פגעתי בה בחיים. איך הוא יכול להגיד דבר כזה? לא יודע, אני מאמין. בחיים, היה ניזהר, אתה רוצה להיות בעל טוב, הנה בבקשה מודל חיקוי. אולי לא תגיע למה שהוא, אבל לפחות חצי מזה תהיה כבר טוב. אותו דבר, מודל לחיקוי, אישה. ברוך השם, יש נשות חיל. תמיד צריך לשאוף לאנשהו, למישהי, למשהו, להיות כמו. שזה צריך לדעת, להכיר אנשים, וצריך גם לקרוא סיפורי צדיקים. הנה, ראיתם את אח שלי פה אתמול, שבוע שעבר, אהבתם אותו? אני יש לי תיאוריה, אני לא יודע אם היא נכונה. האח הזה, ברוך השם, יצא כזה חרדי כזה. כאילו, ברוך השם, שומר, וזה. אני חושב, זה דעתי, אתם יכולים להגיד לו את זה גם, שזה בגלל שכשאני בדיוק חזרתי בתשובה, הוא היה קטן וזה, הוא היה בין 3, 4, 5, 6, אני גדול ממנו ב-13 שנים, או 14 שנים. אז הוא, כל הזמן הייתי הולך לישון, היה יושן ככה לידי, והייתי מספר לו סיפורי צדיקים. הוא היה מה זה אוהב לשמוע את זה. אני זוכר, מספר לו הרבה סיפורי צדיקים. הוא היה אוהב לשמוע את זה. ולדעתי זה נכנס בו, שפתאום נהיה שאיפה גם כן להיות כזה. זה דעתי, סתם, ככה אני חושב. אותו דבר עשיתי עם הילדים שלי. כל הזמן אתה מכניס לו בבא סאלי, אתה מכניס לו בן איש חי, אתה מכניס לו רב עובדיה, אתה מכניס לו זה. כל דבר. תכניס לו איזשהו דמויות שהבן אדם יגיד, בוא נה, אני רוצה להיות כזה. שיהיה לו דמות. אדם צריך שיהיה לו בבית איזה שהם תמונות. נכון? צריך תמונות? אז יש ששמים את התמונות מהחתונה, שמים את התמונות עזבו את התמונות של החתונה. מה זה יעזור? תראה אמא איזה היפה הייתה ומה קרה לה עכשיו. לא צריך את זה. תשים תמונות של אדם שאתה רוצה שהילד יגיד בוא נאבא אני רוצה להיות כזה. מי זה אבא? מי? הרב מרדכי אליהו. מה באמת? איזה הוא היה? מי? למה שמת התמונה שלו? אני אסביר לך למה שמתי. הוא הגיע לרמה כזאת, הוא עשה דברים כאלה, הוא השפיע על כל העולם, הוא כתב, תראה כל זה ספרים שהוא כתב, אז הילד אומר בוא נא, גם אני רוצה לכתוב ספרים. ואז יש לו שאיפה. היום ילדים, אני מדבר חבר'ה בני 20-21, באים לשיעורים שלפעמים זומבים. מה אתה רוצה לעשות בחיים? ככה עושים. אתה בן 21 כבר. עוד לא החלטת? אני לומד. מה אתה לומד? ביזנס. אוקיי, אז מה אתה רוצה לעשות עם הביזנס הזה? אני לא יודע. רק אתה בן 21 כבר. כבר היה לי ילד בגיל הזה. לרבי נחמן כבר היה לו נכד אולי בגיל הזה. לא יודע מה הוא עושה. למה? אין לו מודל לחיקוי. לא לימדו אותו, לא אמרו לו, הנה זה ראה וקדש, אתה צריך להיות כזה. הוא לא רואה מישהו מודל לחיקוי, ובדור שלנו קשה למצוא מודל לחיקוי חי.
צריך למצוא חי, הכי טוב זה חי. יש לך אחד חי, אתה רואה אותו זז, חי, זה הכי טוב. לא מצאת חי, דרוש של המתים. אין מה לעשות. אתה צריך שיהיה לך מודל לחיקוי, ככה תשתנה. אתה יודע איך זה שינה אותי, אני קורא סיפורים על הבן איש חי, אני אומר בוא'נה, אני רוצה גם להיות כזה, פתאום אני משתנה, פתאום אני רואה, זה נותן לי כוח להיות בן אדם אחר. תארו לכם עכשיו, יש לנו ארגון הנה, הארגון שלנו, ארגון אור, מפיצים את האור של השם בעולם. תארו לכם עכשיו, הרב דוד אבוחצירא, נכד של בבא סאלי, בא ואומר, חבר'ה, אני תורם לארגון הזה. אתם גם תרצו לתרום? אם הרב דוד אמר, אני תורם לארגון הזה. אם הוא החליט לשים את הכסף שלו שם, אז אני גם רוצה. אז אני מחכה את זה. ככה אנחנו בנויים. בגלל זה אנחנו צריכים תמיד לבנות לעצמנו חברה ואנשים מסביבנו, שהם בעצם מה שאנחנו רוצים להיות. שיהיה לנו לאן לשאוף. תסתובב עם עבריינים, תהיה עבריין. תסתובב עם צדיקים, תהיה צדיק. רבי נחמן תמיד היה מספר לתלמידים שלו על ההצלחות שלו. הוא היה אומר להם, אתם יודעים, אני הכל עבדתי קשה, התפללתי שעות, עשיתי תעניות, עשיתי זה. אמרו לו, הרב, למה אתה מספר לנו את זה? הוא אומר, לא כי אני רוצה להראות לכם מה עשיתי, לא מעניין אותי להראות לכם מה אני עשיתי. אני רוצה לתת לכם תיאבון, שגם אתם תרצו לעשות את זה. שתראו לאן הגעתי, גם אתם יכולים להגיע לשם. דבר אחרון. אז הבנו ששתי דברים יש. בשביל להגיע לשינוי בחיים, שתי טיפים. אחד, שים את עצמך במצב של אין ברירה, זה בחינת יראה, פחד. אין לי ברירה. או תמצא לעצמך מודל לחיקוי, זה בחינת אהבה. תמצא משהו שאתה אוהב, דוגל בו, תהיה כמוהו. יראה ואהבה. זה המודל לשינוי. אבל הדבר הכי חשוב, זה לא רק למצוא מישהו להיות מודל לחיקוי, זה גם להיות אנחנו מודל לחיקוי. כתוב בפרשת תולדות, שאליעזר הלך להביא שידוך ליצחק, סליחה. אז הוא לקח את הגמלים של אברהם, והביא אותם, איתם ביחד, היא השקעה לו את הגמלים, בסוף היא אמרה בוא הביתה, הביאו אותו הביתה, כתוב, ויבוא האיש הביתה ויפתח את הגמלים. מה זה לפתוח את הגמלים? פעם פתחתם גמל? איך פותחים גמל? מה זה יפתח את הגמלים? אומר רש"י, באמת זה מוזר הלשון הזה, אומר רש"י היה להם זממים שחסמו להם את הפה, הוא פתח להם את הזמם. למה אני צריך לדעת? כי אברהם היה שם בכוונה זממים לגמלים, כי הגמל יכול פתאום לראות דשא או עשב של שדה שזה לא שלו, ויכול לאכול וזה גזל. לא רוצה שיגנבו מאנשים אחרים הגמלים שלי. היה אברהם נזהר לשים להם שלא יגנבו. באה הגמרא, רבי ירמיה בגמרא ושואל שאלה, אומר אבל רגע, אתם מכירים את החמור של רבי פנחס בן יאיר? היה לו חמור לרבי פנחס בן יאיר, שהחמור הזה הוא היה, כשהיו נותנים לו אוכל של גזל, הוא לא היה אוכל. היו נותנים לו אוכל שלא עשו לו מעשרות, הוא לא היה אוכל. אוכל לא כשר, הוא היה מרגיש שזה לא כשר, שזה גזל. למה? כי צדיק, כשהוא צדיק כזה גדול, הוא משפיע גם על הבהמות שלו. אז גם הבהמות שלו נהיים בדרגה שלו. כך כתוב. לכן אם הכלב שלך בא כל פעם לקידוש וזה, אז הוא אומר טוב עליך. כן. אם הוא עונה אמן, זה אומר משהו טוב. עכשיו, זה... לא, מישהו אמר לי פעם, הרב, הכלב שלי כל פעם בקידוש, הוא מגיע ככה, לשמוע את הקידוש. אמרתי לו, זה סימן טוב. אבל בכלל מותר חיות שיהיו בקידוש? טוב, לא ניכנס עכשיו לעניין הזה, יש. תלוי מתי, תלוי מה ואיזה סיבות. אבל החמור של רבי פנחס בן יאיר היה כזה קדוש, בגלל שהרב שלו היה קדוש, זה משפיע על החיה. אז אומרים, אז רגע, אברהם גם היה קדוש, אז מה, הגמלים שלו
היו אמורים אוטומטית לא לאכול גזל. אם רבי פנחס בן יאיר היה הרבה פחות מאברהם אבינו. אז למה אברהם פחד? סגר להם את הזמן, אל תדאג, אתה צדיק, הגמלים גם צדיקים שלך. הם לא יגנבו. שאלה טובה. אז אתה יודע למה הוא סגר? הוא ידע שהם לא יגנבו, אבל הוא אמר, אנשים אחרים רואים שאני סוגר, גם הם יסגרו. אני צריך ללמד את הציבור? נכון שאני אין לי פחד, אני יודע שהם לא יגנבו, הם גמלים של צדיק. אבל הם, הרשעים, או הלא צדיקים, איך הם ילמדו לסגור את הזממים של האלה הזה? יראו אותי, אני צריך להיות מודל לחיקוי. מכאן אדם ילמד, אתה רוצה שיהיה לך ילדים צדיקים, אתה חייב לגרום להם מודל לחיקוי, הכי טוב זה אתה תהיה. וגם אם עוד לא עשית את זה, תתחיל עכשיו. אף פעם לא מאוחר. תהיה מודל לחיקוי לילדים. כל דבר אדם צריך לחשוב, איך אני יכול להיות דוגמה לילדים שלי. איך אני מדבר לאשתי, איך אני מדברת לבעלי. מחר גם הבן שלי יתחתן, איך הוא ידבר לאשתו, זה תלוי בי. איך אני מנהל את הבית, יש כאלה הורים, השם ישמור ויציל. אבא, מישהו דופק בדלת, תגיד שאני לא בבית. תקשר בטלפון, אבא לא בבית. אתה מלמד את העד שלך שקר. איזה מודל לחיקוי זה? אתה שקרן? לא, אבא, זה לא רוצה עכשיו... תגיד לו, אבא בבית לא רוצה לדבר איתך, זה יותר עדיף. הוא לא יכול לדבר איתך. לכן אם אדם מסתכל, יגיד, רגע, אם לא בשביל עצמי, לפחות שאני אהיה מודל לחיקוי לאחרים. אז בעזרת השם, משה רבנו. זכרתי את זה. איך זה קשור לפרשת עצם? האמת היא, זה החידוש שעלה לי עכשיו בדרך. אז משה רבנו לא הזכירו אותו בפרשה. למה? הוא אמר לו, מכני נא מספרך אשר כתבת. מה זה מכני נא מספרך? תמחוק אותי מהספר. עכשיו, למה משה רבנו מסר נפש על עם ישראל? אמר לו, תמחוק אותי, תהרוג אותי, רק עם ישראל שישאר חי. למה משה רבנו ככה עשה את זה? מה? אז אומרים חכמים, מכני נא, אם אתה לוקח את המילים, מכני נא, זה אותיות אני נוח. רבנו ארי אומר שמשה רבנו היה נשמת נוח. נוח התעבר בו. נוח היה לו בעיה. היה לו את אותו דבר. כמו נוח היה בעצם המנהיג של כל דור המבול. שהם אותם נשמות של דור המדבר, דרך אגב. הם התגלגלו, האלה במבול, התגלגלו בדור המדבר. אז נוח היה המנהיג שלהם. נוח היה אמור לעשות הכל בשביל להציל אותם. מה נוח עשה? בנה את הטבע. שואלים אותו, מה אתה בונה? עוד מעט יהיה מבול, כולם ימותו. אוקיי. לך, תעשה סמינרים, תפתח ערוץ הידברות. תסביר לאנשים, חבר'ה, צריכים לעשות תשובה, אתם רוצים שהעולם יימחק, תעשה משהו. תגיד, ריבונו של עולם, תהרוג אותי, אל תהרוג אותם. נוח לא אמר את זה. בגלל שלא אמר את זה, היה צריך לחזור בגלגול. חזר בתור משה רבנו, משה רבנו תיקן את נוח. אז איך זה קשור? אתה תהיה מודל לחיקוי עכשיו, שלא צריך לבוא בגלגול לתקן. למה? אם לא סיימת משהו, אז אתה צריך לחזור שוב בשביל לסיים את זה. אז אם יש לנו מודל לחיקוי, אז זה ייתן לי רצון להשתנות, רצון לעשות. אם אין לך מודל לחיקוי, אתה סטטי כל הזמן, אוקיי, איך שאני זה אני לא זז. כשיש לך שאיפה למעלה מודל, אתה תזוז, אתה תקן גם את הגלגול הזה, ולא צריך מכני נא, אני נוח לחזור בחזרה בעולם הזה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, להשתנות, להצליח, ברכה והצלחה, אמן כן יהי רצון. בוא נעשה